שלום, אני רוצה להראות לך איך להרכיב מסור סטיל MSA 120C, מסור סטיל נטען, אוקיי? זה גוף המסור, זה הגלגל שיניים של המסור, זה הבורג שתופס את המכסה להב. יש לנו פה להב. על הלהב מחובר סוג של גלגל שיניים לצורך המתיחה. אנחנו מרכיבים את הגלגל הזה עם הבורג על הבורג, על הבורג של המסור. לוקחים את השרשרת. השרשרת, מרכיבים אותה בצורה כזאת שיש לה פה שן חותכת. כאן זה השן החותכת כאן. כאן השן החותכת. היא צריכה להיות בחלק התחתון של הלהב כלפי החלק האחורי. כשאני ארכיב, אנחנו נראה. מרכיבים קודם כל את השרשרת פה על הגלגל שיניים. את זה מחזירים אותו אחורה. מרכיבים את השרשרת. את השרשרת על הלהב, על החריץ של הלהב. ועכשיו מותחים, עכשיו מסובבים. זה זז, הלהב זז, מתקדם קדימה, הוא מותח את השרשרת. זה הפטנט של זה. עכשיו השרשרת במצב מתוח, לא סופי. פה אנחנו לוקחים את המכסה להב, מרכיבים אותו, וסוגרים את בורג ההידוק. אוקיי, זה מהדק אותו. עכשיו, לפני שאני נועל את זה, אני בודק שזה זז. כמו שאמרתי, השן החותכת הולכת כלפי החלק האחורי. זאת השן החותכת, היא הולכת אחורנית. בסדר? לחלק האחורי של המסור. בסדר? עכשיו, עליו, כשעובדים עם המסור, השרשרת נהיית רפויה, מן הסתם, ואז יש לנו פה את המתיחה של השרשרת. הפרפר הזה כאן, זה הפרפר של כאן. בסדר? משחררים את הבורג הידוק, ומתחילים עם האצבע לסובב את זה. מסובבים. עד שהשרשרת נמתחת. היא נמתחת בצורה כזאת שהשרשרת זזה. השרשרת זזה, אבל מתוחה. מעדקים אותה טיפה ומעדקים את זה. לא צריך בצורה יותר מדי חזקה, עד שזה נעצר. יש לו פה שיניים. על הפרפר הזה שיניים. צריך לדאוג שהם ייכנסו פה בשיניים האלה. כאן יש שיניים שיתפסו כאן. אני סוגר וזה נסגר. אוקיי, עכשיו. המסור הזה יש לו בלם. שרשרת, שהשרשרת לא מסתובבת ברגע שהיד, המסור נתקל במשהו, הוא עף לכיוון הבן אדם, הבלם הזה עוצר. זאת הסוללה שמקבלים עם הכלי. את הסוללה מכניסים באופן הזה, את הסוללה הזאת מכניסים ככה פה. יש שני קליקים. קליק ראשון, הסוללה נמצאת בבית שלה, אבל הכלי לא מופעל. הקליק השני, שזה צריך להיות, שזה נכנס פנימה, שזה בגובה של המכסה, הסוללה היא מוכנה לעבודה. בסדר? לפני שמתחילים לעבוד, לוחצים על הכפתור הזה, ורואים את מידת הטעינה של הסוללה. יש 4 דרגות טעינה, 4 מידות, עכשיו זה רבע. רבע הסוללה טעונה רבע. להטעין את הסוללה, מטעינים אותה במטען הזה, זה המטען, מכניסים את זה בצורה כזאת למטען, ו... תוקעים את זה עמוק לבפנים, ואז שזה מתחיל להטעין, רואים איך הסוללה הזאת מתמלאת. עכשיו, יש למסור הזה אמצעי ביטחון, יש את הלחצן הזה, זה משבט ביטחון, אי אפשר ללחוץ על העד הגז בלי שלוחצים על המשבט, בצורה הזאת ככה, עם האצבע הזאת כאן, ועל העד הגז, בסדר? עכשיו, לפני שמפעילים את הסוללה, צריך לראות שהברקס הוא כלפי אחורנית. אוקיי, הסוללה היא כפי הנראה ריקה מדי. עכשיו המסור עובד. בסדר? פה יש עוד דבר שרוצה להזכיר אותו. כאן צריך למלות שמן
שמן מנוע, שמן רגיל או שמן שרשרת מיוחד לשימון של השרשרת, על מנת לשמור על השרשרת. כמובן לא לטפל בשרשרת ובלב שהסוללה בפנים, רק שזה בחוץ. את כל המתיחות ואת כל הנגיעות במסור לבצע שהסוללה בחוץ. אם יש עוד איזשהם שאלות ואתה רוצה לדעת עוד פרטים על המסור הזה, תתקשר אלינו ונשמח לענות לך. להתראות.